הרעיון שלנו זה באמת לקחת קבוצת צעירים, קריית שמונה, ולבנות איתם יחד משהו שהם יעשו אותו מההתחלה, יקבעו את התכנים, וביחד בשותפות מלאה שלהם לאורך כל הדרך. אנחנו באים עם איזה משהו חדש קצת, זה ז'אנר שלא נגעו פה מספיק. בטכנו ובדיפ-האוס לא נגעו בו מספיק. האמת גם אני לא נגעתי בו יותר מדי באזור הזה פה. הגיע הזמן לעשות פה משהו אחר, קצת משהו שונה. שתבואו, תהנו כמו שאתם נהנים במסיבות מחוץ לעיר, ואל תתביישו לרקוד ולעשות חיים ליהנות. פנים על הליין הטכנו, בירה, שמש, לא להתנתק מהרצפה, רגוע, לקבל את השבת. אז אני שמח שסוף סוף אנחנו מרימים ליין ביום שישי, שאולי בתקווה שהוא יישאר קבוע. רגע מוזיקה, מוזיקה זה אהבה גדולה, ותמיד פה עם כלי כוחות. רעיון לעשות משהו לצעירים בקריית שמונה, נכנסנו לשותפות בשיתוף קבוצת הצעירים של קריית שמונה. תבואו ליהנות, להכיר אנשים חדשים, להתערבב, להיות ביחד. ה-31 לשמיני, נפגשים באנשופה, בצהריים, בירה טובה, כמו שאמרנו, נשמח לארח אתכם. בירה, משקפי שמש וסנשיין, תבואו באווירה טובה.